סייעתא דשמיא מסכת עבודה זרה דף היומי דף ס"א. יהי רצון שהלימוד בעזרת השם יהיה גם להצלחת עדי בת מלי ועמית בן דינה. הקדוש ברוך הוא יתמלא להם ברחמים, יזכה אותם שלום בית אמיתי, פרנסה טובה, נחת, שמחה וכל הטוב, יזכה את עמית לחזרה בתשובה שלמה ורעייתו, ומתוך כך לנחת מכל הצריך לציין, מתוך פרנסה ושפע, אמן כן יהי רצון. משנה, המתאר יינו של עובד כוכבים. המשנה הזאת באה לדבר איתנו עכשיו על מקרה שבו סתם ינם של גויים הוא אסור. סתם ינם, גזרו חכמים על סתם ינם של הגויים שהוא אסור מצד יין נסך. אם כן יוצא כדי להכשיר את היין של הגויים צריך שיבוא יהודי ויקח אחריות פה. זה פטנט. בא יהודי לגוי, אומר לו תשמע, אתה לא יכול לשווק בחיים יין ליהודים, בוא אתה צריך אותי, מה אני אעשה? אני אבוא, אני אתאר את היין, אני אדרוך אותו, אני אלחץ אותו, אני אביא אותו לבור, מהבור אני אעלה אותו לבקבוקים, אני אעשה יין חותמות מצוין, אחרי זה אני אלך יביא קונים. בזמן הזה הגמרא דנה ואז הוא ימכור אותו ליהודים. טוב, עכשיו בזמן הזה שהיין נמצא אצל הגוי והיהודי הולך להביא קליינטים וחוזר, הולך וחוזר, מה דין היין הזה? האם הוא נאסר כי הגוי שכשך אותו לעבודה זרה, כן או לא, באיזה מקרים? בוא נראה. אז המשנה אומרת, המתאר יינו של גויים, של עובדי כוכבים, ונותנו בבית הפתוח לרשות הרבים, בעיר שיש בה עובדי כוכבים וישראלים, היין הזה יהיה מותר, ואין לחוש שמא הגוי ינסח אותו, בלבד שהגוי כותב לו, כמו שנראה בהמשך של המשנה, התקבלתי. דהיינו, שהוא כותב לו, התקבלתי ממך דמי היין. ואם זה בעיר שכולה עובדי כוכבים, היין הזה אסור. שאין מי שיגלה ליהודי שהוא ניסח. עד שישב ומשמר, דהיינו עד שישראל יישב וישמור שם על היין. ואין השומר צריך להיות שיושב ומשמר כל היום, אף על פי שהוא יוצא ונכנס, זה מותר. בגלל שהגוי מתיירא ממנו שהוא נכנס ויוצא, הוא מרתת ומפחד ואז הוא לא ייגע ביין. רבי שמעון בן אלעזר אומר, רשות עובדי כוכבים אחת היא, והגמרא תבאר למה הוא התכוון. המשנה ממשיכה לבאר את הדין שבו התחילה ברישא. המטהר יינו של עובד כוכבים ונותנו ברשותו, ועלה, זאת אומרת הוא משאיר אותה יין ברשות הגוי, ועלה כותב לו התקבלתי ממך מאוד. זאת אומרת אני לא אעכב ממך להוציא את היין מתי שתרצה, זה כאילו שכבר קיבלתי ממך, אין בינינו חוב, כל היין הזה שלך, כל היין הזה יהיה מותר ואין חשש שמה הגוי נגע בו. הוא יפחד לגעת בו כי אז הוא יפסיד את כל הכסף שהוא אמור לקבל עליו. אבל אם ירצה ישראל להוציאו ואינו מניחו שייתן לו עד שייתן לו במאותיו, זה היה מעשה בבית שאן ואסרו את כל היין הזה. למה? אם הגוי לא נותן לו להוציא את היין כי הוא מרגיש שהיין הזה שלו, אז ממילא הוא ירשה לעצמו לעשות מה שהוא רוצה ביין הזה ואפילו שכשך אותו ונסח אותו לעבודה זרה. נמצא שהגוי הזה כשהוא מתנהג לא בצורה אמינה, אז הוא יכול לנסח את היין, ולכן אם הוא יתבע אותו היהודי שהיין הזה שלו, הוא יגיד לו שהיין הזה שלו ולא יאפשר לתת לו אותו. טוב, אומרת הגמרא, אבל למדנו ברישא שאם זה עיר שרובה גויים אז היין הזה נאסר. שואלת הגמרא למה? בעיר שכולה עובדי כוכבים גם כן זה צריך להיות מותר, למה זה אסור? הרי יש מציאות שיש בה רוכלים, יש פעמים שבעיר הזאת יש בה רוכלים ישראלים שהם עוברים שם ומחזרים בעיירות, והגוי מפחד לנגוע ביין שמא יראו אותו ויספרו ליהודי. אז אמר שמואל, אז לכאורה זה קשה, אז למה זה אסור? בעיר שכולה גויים יש גם רוכלים יהודים. תגמר אמר שמואל, מדובר בעיר שיש לה דלתיים ובריח, זאת אומרת העיר הזאת שבאמת אם עוברים שם רוכלים יהודים היין הזה יהיה מותר. רק למה זה אסור? בגלל שיש לה דלתיים ובריח והם לא יכולים להיכנס מתי שהם רוצים, עד שהם נכנסים הגוי יודע ואז הוא נזהר כאילו לידם מתנהג יפה, אבל באמת שלא נמצאים הוא ישכשך אותו, ינסח אותו לעבודה זרה. אמר רב יוסף וחלון, זאת אומרת כל מה שהמשנה הכשירה את היין שהוא פתוח לרשות הרבים, יש עוד מקרים שבהם זה מותר, כגון שיש חלון של הישראל פתוח כנגד פתח הבית של הגוי, או זה נחשב כבר כרשות הרבים וזה מותר, היין הזה יהיה מותר. או שיש מול הבית של הגוי השפעה שהיא נמצאת כנגד הפתח שבה נפנים כביכול בלילה, גם כן דינה של ההשפעה הזאת היא מול הבית של הגוי כמו רשות הרבים. וכן, ולמה? בגלל שדרך הרבים לעמוד על ההשפעה הזאת ואז כביכול הם תופסים גובה להסתכל על הבית של הגוי.
וכן לגבי דקל, אם יש ליהודי דקל שעומד שם כנגד הפתח של הגוי, אם יש שם דקל והוא עולה עליו לקטוף פירות, אז תמיד יש גובה, והגוי מירתת, הוא מפחד שמא יראו אותו, ובזמן הזה הוא לא ינסח את היין, ולכן דקל ברשותו של היהודי נחשב כמו רשות הרבים שפתוחה, שהבית של הגוי פתוח לרשות הרבים, והוא מירתת, הוא יפחד לא לגעת ביין בזמן הזה. ונחלקו בגמרא מה לדין לגבי דקל שנחתך ראשו ואין כבר תמרים, אם הוא יעלה עליו הישראל, ממילא אולי הוא לא יעלה עליו, אז מילא הגוי לא יפחד, ואז כן הגוי ינסח. מה דינו של דקל שנחתך ראשו? פסיק רישא פליגי ברבחה ורבין 11 ואחד שרי. מה דאסר? זה שאסר שהוא לא מתיירא יותר שוב היהודי. למה הגוי לא מפחד? בגלל שהיהודי כבר לא עולה לכתוב תמרים, לכן היין נאסר. אבל מאן דהתיר, למה? ואז ממילא אין לו עניין לעלות לשם. אבל מי שהתיר סבר זימנא דאבדה לבהמה וסליק לעונה בה, עדיין הגוי חושש. למה? אולי הלכה לו לאיבוד איזה בהמה והיהודי יעלה על ראש התמר, לא בשביל לכתוב פירות, אבל בשביל להשתמש בו כמו סולם, מסתכל במקום גבוה, חפש את הבהמה שלו. על הדרך הוא יסתכל והוא יראה שהגוי משכשך את היין, בגלל שהגוי יודע שלפעמים הוא יעלה על האילן, הוא יפחד, וגם אם אין עליו תמרים הוא לא יעשה שום דבר. תנו רבנן, אחד הלוקח ואחד הסוחר בית מחצרו של עובד כוכבים ומילאו יין. שנינו בברייתא שאם יש בברייתא הזאת שנקרא עכשיו 4 דינים. הדין הראשון, אם יהודי לקח בסחירות מקום בחצר של הגוי והניח שם יין, והישראל במקרה הראשון, אם הישראל גר באותה חצר של היין, כל היין הזה מותר, אף על פי שאין מפתח וחותם בידו של הישראל, אלא המפתח והחותם נמצאים בידיים של הגוי, כיוון שהיהודי יושן שם זה כמו שומר, וממילא כל היין מותר. דין שני, אם היהודי גר בחצר אחרת והמפתח והחותם בידו של הישראל, גם כן היין מותר. דין שלישי, יהודי שמתאר את היין של הגוי על מנת למכור אותו ליהודים אחרים, ומדמי המכירה הוא ישלם לו את כל מה שהוא חייב לו על היין. רק מה, היהודי השאיר ברשות של הגוי את כל היין, וישראל דר באותה חצר. מותר, אומרת הברייתא, והוא שהמפתח והחותם נמצאים בידיו של ישראל, והגמרא מתקנת על זה, אמר לרבי יוחנן נתנא תני, אף על פי שאין המפתח והחותם בידו מותר. למה? אם הוא גר בחצר, למה הוא צריך שהמפתח יהיה בידיים שלו? הרי הוא שומר שם והגוי מפחד להיכנס. מילא אם הוא לא נמצא שם צריך שהמפתח והחותם יהיה בידיו של ישראל, אני מבין. אבל אם היהודי גר שם, לכן רבי יוחנן מתקן בברייתא תני, אף על פי שאין מפתח וחותם בידיו של ישראל, כיוון שהוא ישן שם כמו שומר, הוא לא גרם משומר, שזה ירתיע את הגוי מלהיכנס ולנסח את היין הזה עד גמר התשלום. דין רביעי, אם ישראל גר בחצר אחרת, אסור, אף על פי שמפתח וחותם בידו, דברי רבי מאיר. רבי מאיר אומר, אם היהודי גר בחצר אחרת, אפילו שהמפתח והחותם בידו, עדיין הגוי הוא לא נאמן והוא ינסח את היין הזה לעבודה זרה. וחכמים אומרים, עד שיש שומר יושב ומשמר, באמת היין הזה אסור, עד שיש שם יושב שומר ושומר את היין, או שיבוא הממונה הבא על הקיצים. עוד מעט הגמרא תשאל מה זה יעזור ממונה שבא לקיצים, קיצים זה שעות קבועות, מה זה יעזור שיבוא ממונה שבא לשעות קבועות? הרי אם הוא בא בשעות קבועות וימים קבועים אז הגוי ידע מתי הוא בא, ואז בימים שהוא יודע שהוא לא בא, הוא כן הוא ינסח את היין, צריך שהוא יבוא שלא לקיצים. והגמרא תתקן, ובאמת ככה זה נכון שהשומר צריך לבוא שלא בזמנים קבועים. על כל פנים חכמים חולקים על רבי מאיר ומתירים את היין הזה רק אם יהיה או שומר קבוע או שומר שבא שלא בזמנים קבועים. אני כבר מדבר את הברייתא אחרי התיקון שלה. טוב, שואלת הגמרא, במה נחלקו חכמים רבי מאיר? על איזה אחד מהדינים שלמדנו, יש 4 דינים, על איזה דין מהם חכמים מה היה? למעשה, לפעמים תגיד שזה על הדין הרביעי, כשישראל גר בחצר אחרת, הרי תנא קמא גם כן אסר את זה, אז אין ביניהם מחלוקת. אז ואם תגיד שזה חוזר הרישא דסיפא על הדין השלישי, הרישא של הסיפא היא מתחילה, יש לנו 4 דינים, הסיפא דרישא זה המקרה השני, הרישא דסיפא זה מתחיל מהשלישי, כי הסיפא דסיפא זה המקרה הרביעי. אז אם תאמר שזה הרישא דסיפא, ששם מדובר שהיין של הגוי נמצא שהיהודי נמצא ברשותו והישראל גר באותה חצר,
אז תנא קמא התיר עם המפתח והחותם בידו, וכביכול הם מוסרים אפילו באופן כזה, גם זה לא יכול להיות. למה? והכה אמר לרבי יוחנן לתנא, תני אף על פי שאין מפתח וחותם בידו, גם בזה הם לא חולקים. למה? כי אם תגיד שאם הוא גר שמה, אז הוא לא גרם משומר, אז גם במקרה כזה הם לא חולקים. אז אפילו שהמפתח והחותם לא בידו של הישראל, אפילו שזה בידיים של הגוי, אם היהודי גר שמה, זה שמירה מעולה, גם בזה אין מחלוקת. אלא חייב לומר שהם חולקים על הסייפא דרשא, על הדין השני, שמה? שכשמה מדובר שהיין של ישראל, דתנא קמא, דקאמר תנא קמא, אם הישראל דר בחצר אחרת, מותר. והוא שם מפתח והחותם בידו, דהיינו היין נמצא אצל הגוי, היהודי גר בחצר אחרת, והמפתח והחותם נמצא אצל היהודי, בזה נחלקו. שמה? שכיוון שאין היין שלו, מתיירא הגוי לזייף את המפתח והחותם, שמא ירגיש בו הישראל שנמצא בחצר אחרת. והחכמים אומרים על הדין הזה, לעולם אסור עד שיהיה יושב שם שומר ומשמר, או שיבוא ממונה שבא על העיתים. שואלת הגמרא, אם הוא יבוא לעיתים זה גריעותא, מה טוב בזה שיבוא שומר שבא לעיתים? אז הגמרא שואלת על זה, ממונה הבא לקיצים גריעותא. אם הוא ידע באיזה שעה הוא מגיע, זה ממש לא יעזור לו לתאר את היין, אלא חייב לומר עד שיבוא ממונה שאינו בא לקיצים, שהוא לא בא לזמנים קבועים, אלא פעמים שהוא בא בשעה כזאת ופעמים הוא בא בשעה כזאת, משום כך באמת מפחד הגוי שמא יבוא באותה שעה שנוגע ביין. שנינו במשנה, רבי שמעון בן אלעזר אומר רשות עובדי כוכבים אחתי, והגמרא תסביר למה הוא התכוון, היא באה אלוהו. האם רבי שמעון בן אלעזר התכוון שרשות אחת, הוא אמר את זה בתמיהה, רשות אחת הוא, ואז הוא בא להקל, או שהוא אמר רשות אחת הוא, זאת אומרת לא משנה איפה היין תעביר אותו מהרשות שלו רשות אחרת, תמיד היין הזה יהיה אסור, כי תמיד הם חוששים לגומלים, תמיד הם ביחד, לא משנה אם היין יהיה פה או ישב, תמיד הם עושים קנוניה ביניהם ויאפשרו אחד לשני לנסח את היין. שואלת הגמרא, היא באה אלוהו, מה שאמרתי עכשיו בעל פה, הגמרא מסבירה את זה בלשון שאלה, היא באה אלוהו, רבי שמעון בן אלעזר בא להקל או בא להחמיר? אם הוא בא להקל, אז דיינו שדווקא ברשות של הגוי החביות אסורות אם היהודי לא נמצא, אבל אם יעבירו את החביות לרשות אחרת, לגוי אחר, אז זה בתמיהה, רשות אחת הוא, הרי רשות אחרת היא כבר לא רשות של הגוי, וממילא שם הוא מפחד, הוא מרתד, ושם היין יישמר כדין עד שיגיע יהודי. או זה להקל, או שנאמר להחמיר, הוא אמר את זה בניחותא, רשות אחת הוא, דיינו שהוא בא להחמיר, שגם אם תעביר את היין לרשות אחרת, גם שם אותו גוי יאפשר לאותו גוי בעל היין להיכנס לרשות שלו ולנסח, הוא בעצמו לא יעשה את זה כי הוא מפחד להיראות כגנב. הגמרא מסבירה את זה עכשיו, את כל מה שאמרנו. אומרת הגמרא כך, רב יהודה אמר זעירי בא להקל, רב יהודה בשם רבו זעירי אמר שבא רבי שמעון בן אלעזר לומר רשות אחת הוא בא להקל, דהיינו ברשות הזאת זה אסור אבל ברשות אחרת זה מותר. ורב נחמן בר זעירי אמר להחמיר, רב יהודה אמר זעירי להקל, ואחי כאמר תנא קמא, כשם שברשותו אסור להניח אותו, כך ברשות אחרת גם כן אסור, וחששים לגומלים. ובא רבי שמעון בן אלעזר לומר, זה תנא קמא אמר, אין הבדל בין הרשות שלו לרשות אחרת, תמיד חוששים לגומלים, ואותו גוי שהניחו אצלו בפעם הבאה הוא יאפשר לבעל החביות לנסח את היין, לכן זה אסור. ובא רבי שמעון בן אלעזר להקל במה דברים אמורים ברשותו, אבל ברשות עובד כוכבים אחר מותר, ולא חיישינן לגומלים. בא רבי שמעון בן אלעזר לחלוק על תנא קמא אם חוששים לגומלים, שתנא קמא חושש ורבי שמעון בן אלעזר לא חושש. רב נחמן אמר זעירי להחמיר, וכך הוא התכוון לומר, תנא קמא אמר במה דברים אמורים, שזה אסור, דווקא ברשותו, אבל ברשות עובד כוכבים אחר מותר, ולא חיישינן לגומלים. ובא רבי שמעון בן אלעזר לומר כל רשות עובדי כוכבים אחת היא, ואז ממילא הוא אמר את זה בניחותא, לא בתמיהה, רשות עובדי כוכבים אחת היא, מה זה משנה אם תעביר את החביות מפה לשון, תמיד זה יהיה אסור. תנא כבית רב נחמן אמר זעירי להחמיר, אמר רבי שמעון בן אלעזר כל רשות עובדי כוכבים אחת היא מפני הרמאים. אז הנה אנחנו רואים שבא לחזק את הגרסה של רב נחמן בשם רבו זעירי להחמיר ולא להקל, דהיינו שכן חוששים לגומלים. בעניין זה הגמרא מספרת על סיפור דבי פרזק, היה איזה גוי אחד שקראו לו פרזק, הוא היה רופילה, הוא היה שני למלכות. ופעם אחת באו יהודים, קנו ממנו יין בהיתר, שיהודי דרך אותו וכו', עם הכשר של יהודי והכל בסדר.
בינתיים עד שהיהודי יביא קליינטים למכור את היין ומהרווחים משלם לפרזק, הגוי, סיכמו ביניהם שאת היין ישימו אצל האריס שלו, הוא גם גוי. והשאלה פה, האם היין יהיה מותר? אם נגיד שאנחנו חוששים לדעה מחמירה, שחוששים לגומלים, אז אולי האריס כן יאפשר לפרזק לבוא, אפילו שהוא שינה את המיקום של היין, יאפשרו לנסח את היין. ואנחנו חוששים לדעה הזאת ולכן אנחנו נוסרים את היין משום יין נסח, או שאנחנו לא חוששים. אז הגמרא מספרת, סבו רבנן קמא דרבא למימר כי חיישינא לגומלים, מה שחששנו, מה שאנחנו חוששים לגומלים, אני מבין דווקא אחד דקמות טבעי גבי אי, הם רגילים לבוא הגויים אחד לשני, אבל אחא כיוון דאריסי לאו דרכי לא יטובה, אצל בי פרזק ופילה, בגלל שהאריס לא רגיל לבוא אצל הגוי השני למלכות, לגומלים לא חיישינן, אולי במקרה הזה אנחנו אפילו לדעה המחמירה אנחנו לא חוששים, ואז מילא זה יהיה מותר לכתחילה מכל הדעות, לכל הדעות זה יהיה מותר, אם יהודי קנה יין מיהודי שנעשה בבית של גוי וסיכמו שעד שהוא יביא לו את הכסף ישימו את זה אצל האריס שלו, אז גם לדעה מחמירה שחוששים לגומלים במקרה הזה לא יחששו, שככה רצו לומר לפני רבא. מה ענה להם רבא? אדרבה, הפוך. אמר לו רבא אדרבה, אפילו למאן דאמר שלא חיישינן לגומלים, אבל אחד דלא מירתת מיניה. מתי אנחנו לא חוששים לגומלים? מתי שהוא לא חושש ממנו, מתי שהגוי השני לא חושש ממנו, אז הוא לא יאפשר לו. אבל אחא כיוון דמירתת מיניה מחפה עלי זכותה. מה הכוונה? פה אם יבוא פרזק לבית של האריס, האריס מפחד ממנו, זה השני למלכות, הוא יכול להוציא עליו כנס, להוציא אותו להורג, הוא מפחד ממנו, אז גם אם הוא יראה אותו מנסח, הוא יחפה על הזכות שלו, הוא יחפה עליו, הוא לא יספר, ולכן הוא יגיד שהוא לא נגע, גם שהוא יראה שהוא נגע הוא יגיד שהוא לא נגע, ולכן רבא אמר להם אדרבה, במקרה הזה זה יהיה יותר חמור, יותר חוששים לגומלים. הלאה, הוא מספר את הגמרא, הוא ככה, דב הייתי בחמרה, היה איזה כרך של עיר, שהיה שם עיר גדולה, שהיה שם מונחים שם חביות של יין, גם של יהודים וגם של גויים, וגם היה מונחת שם חביות של יהודים, ככה הרמב"ם מבאר את הסוגיה. איש תקח עובד כוכבים, דבק בן עדן, היה שם גוי שנמצא בין החביות, הכלליות, ונשאל רבא על השאלה הזאת, באיזה יהודי שאל לו שם כמה חביות, האם היין הזה יהיה מותר או אסור? אמר רבא, אם נתפס עליו כגנב, אם עכשיו הגוי הזה ייכנס לשם ונגיד שיגנוב שם חביות, אם באותה עיר הוא מפחד להיות גנב כי הסנקציות שם קשות, היין הזה יהיה מותר, אבל אם הוא לא מפחד להיות שם כגנב, היין הזה יהיה מותר. אמר רבא, אם נתפס עליו כגנב חמרה שרי, לא, ואם הוא לא נתפס עליו כגנב, דיינו שהוא איש חזק שלא מפחד משופטי העיר, לא מפחד מסנקציות, לא מפחד מכלום, אז היין הזה יהיה אסור, שיש לתלות שוודאי היהודי נגע, הגוי נגע בו ואסר אותו משום יין נסך. הדרן הלך פרק רבי ישמעאל, שלא יישכח מאיתנו לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. עד כאן מסכת עבודה זרה, דף היומי דף ס"א.